שלום לכם, סטטוס חוק, התוכנית שעוקבת אחרי החוקים שנחקקו כאן ממש במשכן הכנסת, עד כמה הם אכן ממלאים את יהודם ומשרתים אתכם, האזרחים. היום נדבר על חוק הפנסיה. למה חשוב שגם אנשים בני 20 שצופים בנו יחשבו טוב על מה שהולך לקרות בעוד 30-40 שנה, והאם מדינת ישראל של 2019 תוכל להתמודד עם כמות הולכת וגדלה בתוחלת החיים בשנת 2050. על כך נשוחח עם מי שעמד בראש צוות שבחן בדיוק את השאלות האלה, פרופסור איתן ששינסקי. בהמשך, על השקיפות במשרדי הממשלה, יש דבר כזה. נראה שמאז שדיברו על הצורך בשקיפות, יש יותר תלונות על חוסר שקיפות. האם זה בגלל המודעות, או בגלל שמשרדי הממשלה לא ממש מיישמים את החוק? ננסה להבין עם עורך הדין תומר נאור את העניינים האלה, וכמובן, לא נסיים בלי סל חוקים משוגעים לחלוטין מעבר לים, עם שני אלטרוביץ' שלנו. סטטוס חוק, אנחנו מתחילים. אני מבקש, לפני שאתם שומעים את הנושא הבא, אל תחברו את מסכי הטלוויזיה או תעבירו את הסרטון ביוטיוב. הנושא הוא פנסיה. אתם עוד כאן? יופי. אז נושא חסכון הפנסיה גורם למרבית הישראלים לגרד בראש. חלקם מעדיפים לדחות את זה לפעם אחרת, אחרים לא ממש מתעניינים, והרוב בטוחים שמדובר בצרות של מבוגרים. כי למי יש זמן להתעסק באחוזי תשואה בפנסיה כשתגיע בעוד 30-40 שנה? אבל האמת היא שכל דבר שאתם עושים היום ישפיע על איך ייראו החיים שלכם ממש בעוד כך וכך שנים. מלבד זאת, מערכת הפנסיה והביטוח הלאומי בישראל עומדות לפני קריסה אם משהו לא ישתנה בקרוב. בקיצור, הקשיבו ותראו איך אתם יכולים להפוך את החיים שלכם לבטוחים יותר. לשם כל הדברים האלה אנחנו הזמנו לכאן את פרופסור איתן שישינסקי, חוקר במכון הישראלי לדמוקרטיה, פרופסור לכלכלה ציבורית, האוניברסיטה העברית. שלום לך אדוני. שלום רב. ברשותך, לפני שנתחיל אני ארצה שנראה איזשהו סרטון קצר של רשות שוק ההון בדיוק על הנושא שלנו, ומיד נגיע לשאלות. נראה לי שאתם בכל זאת צריכים קצת עזרה. בואו איתי. מה זה בכלל כל הפנסיה הזאת? נשמע לי מסובך טילים. לא כל כך. החיסכון הפנסיוני מורכב משני חלקים, חיסכון וביטוח. החיסכון הוא בעצם המשכורת החודשית שלכם לחיים שלאחר הפרישה. מתאים לי לפרוש. רגע, רק התחלנו. החלק של הביטוח יחסה אתכם עד הפרישה. אם לא תוכלו לעבוד בגלל מחלה למשל, תמשיכו לקבל כסף בכל חודש. במקרה של מוות חס וחלילה, האנשים שחשובים לכם, כמו בני הזוג והילדים, יקבלו כסף מהביטוח. הלו, אני עדיין חי. בטח, אני מתה עליך. כמה כסף הוא שווה? כן, טוב, אפילו הסרטון הנחמד הזה שמנסה להקליל את הדברים, גורם להרבה מאוד ישראלים עדיין לשאול יותר מדי שאלות. מה הבעיה? למה אנחנו לא מצליחים להתעניין בסופו של דבר בפנסיה שלנו? אני לא יודע, בין עניין ובין איזו הבנה קוגניטיבית ובין מעשה, זאת הבעיה. כן. וזו בעצם הסיבה שהממשלה מעורבת בשוק הזה. כי אילו זה היה שוק כמו כל דבר, ביגוד, מזון וכו', אנשים מחליטים בעצמם, ואנחנו חושבים, אני חושב שזה הכלל הנקוד בידינו בכל המדינות המערביות. למה הממשלה מעורבת? כי אנשים באמת לא מסתכלים קדימה, אפשר לומר כמו בטלסקופ שמסתכל לשמיים ולכוכבים, ונכון שזה בגיל 65 ואתה בן 20, או בן 23, רק גמרת צבא ואתה מתחיל, אתה אומרים לך, תתחיל לשים כסף לפנסיה. אז זה מסובך, אין לאנשים את הטלסקופ הזה להסתכל על הכוכבים במרחק כזה, ולכן ברוב המדינות בעולם, כמעט בכל המדינות בעולם, זה לא וולונטרי, אלא זה חובה. הממשלה מעורבת בנושא. עכשיו, כשהממשלה מעורבת, השאלה היא איך, איך. המעורבות שלה היא, אם כך, היא מוצדקת. אחרת אנשים יגיעו לגיל הזקנה, הפרישה מהעבודה, ולא יהיה להם הכנסה כדי לקיום. בדיוק, אז בעצם המדינה דואגת לעתיד של עצמה גם ושל האזרחים. והרבה שואלים את עצמם, אומרים, טוב, יש לי את המשכורת שלי, אני רואה שם איזושהי הורדה לפנסיה, למה אני צריך בכלל להתעסק בזה? בסדר, עכשיו זאת ההורדה לפנסיה, בוא נדבר באמת איך, אני חושב שדבר ראשון שהמאזינים צריכים לדעת הוא איך מורכבת, מה התמונה של הפנסיות. אז יש כאן שלושה רבדים. הרובד הראשון זה קצבאות הזקנה של הביטוח הלאומי. אתה משלם מס לביטוח הלאומי, וזה מיועד להרבה צרכים, אבל בין השאר לקצבאות זקנה. ותכף אני אגיד משהו על המבנה של קצבאות הזקנה. הרובד השני הוא קרנות הפנסיה. אתה מקדיש, אתה עובד אצל מעביד מסוים, אתה מפריש, המעביד מפריש, ולקרנות הפנסיה זה נצבר, זה קרנות נצברות, ובגיל הפרישה זה הופך לקצבה. אלא הפיכה, איך זה נהפך לקצבה ומה קורה, נדבר.
והרובד השלישי הוא בעצם חיסכון וולונטרי. יש לך עוד דברים, יש לך דירה, יש לך חסכונות, יש משהו אולי בחוץ לארץ וכו', יש לך עוד דברים. בוא נשאיר את זה בצד. כן. נדבר רק על הדברים בארץ, על הרובד הראשון ועל הרובד השני. אוקיי. אז קודם כל, הרובד הראשון שלנו הוא רובד שהקצבה היא קצבה אחידה בביטוח הלאומי. כל אחד מקבל אותו סכום אבסולוטי. לא חשוב כמה זמן עבדת. זה לא מותנה בהכנסה. אז בוא נאמר, גם אברכים שלא עבדו הרבה בחיים, אם בכלל, ואחרים, עקרות בית, כל אחד מקבל קצבת זקנה. בעיניך זה אמור להיות אולי קצבה דיפרנציאלית, שהיא עושה עבדה? אני אגיע. אז לא, אני חושב שזה, בתור קרית הביטחון, שהיא אחידה, היא דומה מאוד למה שקורה בהולנד, בשוודיה, במקומות אחרים, זה דבר לדעתי נכון. אוקיי. בתור עובד, בתור סמיכת הביטחון. שכולם מקבלים קצבת זקנה בגיל ביטחון, מסוים. לא רשת ביטחון. לא, היא לא חייבת להיות אחידה. אהה. יכולה אוקיי. להיות מותנית בהכנסה, אבל זה לא מותנה הכנסה. אתה משלם מיסים, אם עבדת, ואם לא עבדת, גם כן יש איזה סכום מינימלי, בעצם אתה מקבל ללא תלות. אגב, בארצות אירופה, הם מתלבטים ברובד הראשון, בשאלה אם היית מהגר, והגעת רק נאמר לפני 5 שנים, מאיזושהי ארץ אחרת, האם מגיע לך כבר מלא? רוב הארצות שמות תקופה מינימלית, נאמר של 10 שנים, צרפת 10 שנים, הולנד 10 שנים, אם היית 10 שנים מקבל מלא, ואם היית פחות, אז זה נקרא פרורייטד, זאת אומרת פרופורציונית. זאת אומרת, כמה זמן היית כאן? היית 8 שנים מה-10, תקבל 8 עשיריות מהקצבה הבסיסית. בישראל זה גם ככה, אם אני לא טועה, נכון? לא, לא, עם העולים החדשים מה היה? לא, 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 נתנו לרוסים, למשל לעלייה מרוסיה, נתנו מלא, לא תלות בזה. זה בקצבת הזקנה. בקצבת הזקנה. אני חושב שזה היה יעד מוצדק. הם ברוסיה שילמו או לא שילמו, ודאי שזה לא הועבר אלינו. ונתנו להם ללא תלות בגיל וכולי, כשהם יפרשו, הם יקבלו קצבת זקנה מלאה. לא חשוב כמה שנים הם היו בארץ. הרשה לי פרופסור שישינסקי, לפני שאתה עובר לעניין הבא, שזה קרנות הפנסיה, ואני רציתי לחלק באמת את הדיון שלנו ככה, ואתה עשית את זה עוד לפני שהתחלתי. אני רוצה רגע לעצור שנייה בביטוח הלאומי ובקצבת הזקנה. מאמר שקראתי שלך בנושא הביטוח לאומי, תחזית מעט אפרורי, צריך לומר, על כך שבעצם הביטוח הלאומי בעוד כ-30 שנה ייכנס למצב של גירעון. כלומר, הוא לא יצליח לעמוד בדרישות שלו לעומת מה שנכנס אליו. תסביר קצת מה הכוונה בגירעון אקטוארי, ואיך זה באמת הולך להשפיע על אנשים בני גילי, בני 30, שזה לא מעניין אותם כרגע. נכון, נכון. השאלות כולן במקום. זאת אומרת, הביטוח הלאומי הוא בעצם מה שנקרא קצבאות, באנגלית זה נקרא pay as you go, זאת אומרת, זה לא צבור, ולכן אין איזון אוטומטי בין ההכנסות וההוצאות של הביטוח הלאומי. אז למשל, אם בארצות הברית, הביטוח הלאומי האמריקאי גם בנוי על אותו עיקרון, אם היה בייבי בום, היו הרבה לידות מיד לאחר מלחמת העולם השנייה, אז לאחר מכן, כשנכנסו לכוח עבודה, היו תרומות מאוד גבוהות לביטוח הלאומי, עכשיו הם כולם פורשים, אז מתחיל לרדת, נצבר עודף, והעודף הולך להיגמר בסביבות שנת 2040, זו תופעה דומה גם לשלנו. זאת אומרת, עודפי הביטוח הלאומי, אנשים משלמים, כאמור, חובה, משלמים לביטוח הלאומי, מס ספציפי לביטוח הלאומי. העודפים של ההכנסות בביטוח הלאומי, של ההכנסות ממיסים, על ההוצאות שלהם, על הקצבאות, נצברות בקרן שנשמרת באוצר. אוקיי. הביטוח הלאומי אומר, מי יודע אם הקרן, זה קרן רישומית בעצם. זה לא קרן שמושקעת, זה קרן שרשומה בספרים של האוצר. עכשיו, באיזו מידה העניין הזה מובטח? אני חושב שבמידה גדולה של ביטחון. זאת אומרת, האוצר לא יכול, ממשלת ישראל, מדינת ישראל, לא יכולה שלא לעמוד בהתחייבויות לקצבאות הזקנה של אנשים. האם לא ינסו לקצץ במידה מסוימת? כבר עשו את זה בעבר, כך כן. שלא צריך לנחש, זה קורה. כן, זה מה שיקרה. בעצם קצבת הזקנה שלנו תהיה קטנה יותר, מכיוון שהעודפים... לא בטוח, לא, לא בטוח. לא בטוח? לא בטוח. יכול להיות שיגדילו את ההפרשות לביטוח הלאומי. אוקיי, עשו ההפך, כלומר... כן, יכול להיות שיעשו ההפך. מכיוון סליחה, כשאני כותר אותך, מכיוון שבעצם גם אם אני מבין נכון, תוחלת החיים בישראל גדלה ובכל העולם, כלומר, יש יותר אנשים מבוגרים שאמורים לקבל את הקצבה הזאת, ופחות מכניסים כסף לביטוח הלאומי, ומעט מדי צעירים שמכניסים כסף. זאת, כמובן. השמיכה נעשית קצרה מדי. כן, תוחלת החיים שלי ברכה בפני עצמה, העלייה בתוחלת החיים. הירידה בילודה מביאה לכך שיש פער בפירמידה הזאת של הגילים, שהבסיס נעשה צער יותר, פחות צעירים, יותר זקנים, יותר זקנים. זה נקרא יחס התלות, אחוז הזקנים במשק שמעל 65 יחסית לאוכלוסייה הולך וגדל כל הזמן, בגלל זה ש...
וכולי. ולכן יש הרבה, יש אפשרויות מספר. להקטין את הקצוות, אני לא חושב שזו אופציה שיעשו. הגדלת ההפרשות ייתכן, או דחיית גיל הפרישה, ההתחלה של הקצוות, גיל הזכאות זה נקרא, בקצוות זה נקרא גיל הזכאות. להעלות את גיל, על זה יש אצלנו דיונים כבר שנים, למשל, העלת גיל הזכאות לנשים מ-62 ל-64 ואולי הלאה. אנחנו בעצם משלוש המדינות היחידות בעולם שעדיין לא השוו את גיל הזכאות של נשים וגברים. היה דיבור כזה בכנסת האחרונה וזה לא התקדם בסופו של דבר. דיבור, כן, אבל כמעט כל הכנסת הצביע נגד, כן. ארגוני הנשים מאוד חזקים כן, וכולי, כן. זה יקרה, זה יקרה, כן. אין דרך אחרת, זה נכון. כשעולה תוחלת החיים, הדבר ההגיוני לעשות הוא להאריך גם. קצת את תקופת העבודה ולהגדיל את גיל הפרישה, כן, בעצם... לעשות משהו באוזן. טוב, אני ארצה בכל זאת להתקדם בגלל שאתה כן, יודע, אין לנו את כן. כל הזמן שבעולם לקראת קרנות הפנסיה, וסלח נכון. לי כל פעם שאני מסתכל על עצמי ועל הדור שלי. אנחנו אנשים בני 30 עד 40, 45, שעד בגיל הזה החלפנו לפחות פעמיים, שלוש או ארבע פעמים את מקום העבודה שלנו. הפנסיה שלנו מפוזרת בין כל מיני קרנות כאלה ואחרות. אולי צריך איכשהו לתקן את החוק בצורה כזאת שגם אנשים שעוברים בין הרבה מאוד פנסיות, יהיה להם יותר קל לאגד את הכסף שלהם, או שזה כבר קורה בפועל ואנשים פשוט לא יודעים? זה קורה, אנשים לא יודעים, לא, זה באנגלית זה נקרא portability, זאת אומרת זה מועבר. היית אצל מעביד א', עכשיו אתה אצל מעביד ב', תקבל את הזכאות שלך במעביד א', מעביד ב'. צריך לדאוג כמובן שהכללים הם כאלה שאתה לא מפסיד מהמעבר. כלומר? בעצם המעבר. כלומר, זאת אומרת שכל מה שנצבר שם עובר רובו ככולו אל מעביד ב' ולא תפסיד איזשהו אחוזי בדרך. אבל עושים שינויים בעצם, אומרים לך, טוב, פה תמי הניהול קצת שונים ממה שהם היו לך קודם, אנחנו משקיעים באגרות כאלה ולא באגרות אחרות. בוא נגיע שבאמת לקרנות הפנסיה הפרטיות, זה הרובד העיקרי שבו יש היום פעילות וצריך לעשות רפורמות בדברים האלה. כמו גם הרמה של קצוות הזקנה, אולי אני אוסיף בכל זאת, כן. לרובד הראשון, הוא יותר נמוך מאשר בעולם במידה ניכרת. לא רוצים להעלות את קצוות הזקנה אולי מסיבה עיקרית שזה נותן תמריץ נוסף, לא להיכנס לכוח העבודה לאוכלוסיות שלא משתתפות ולא רוצים לעשות את זה. כן. עכשיו, ברובד השני, קרנות הפנסיה, זה רובד של צבירה. אתה מקבל מה שהכנסת. זה מותנה הכנסה. עכשיו, זה... כאן השאלות הן הסיכונים, בדיוק. בהשקעות. איפה הוא מושקע? ועל זה, נדבר, ועל, זה נדבר, ועל זה נדבר. מתי אתה יכול לקבל את זה? ומה הדרך שבה זה מומר לקצבאות כאשר אתה מגיע לפרישה? אוקיי, אז בוא נדבר על החלק הראשון, כי היה שינוי בתחילת שנות ה-2000, ואני זוכר כן, אפילו כן. מסבתא שלי ומחברות שלה, שהיה כסף והשקיעו אותו בכל מיני אפיקים, כן. והפסידו 30% ויותר מהפנסיה. לא, טוב, אוקיי, אתה זוכר בבקשה. משהו, אני רואה סיפורי זוועה, אתה אוהב לזכור. טוב. הקרנות ההסתדרותיות נתחיל בשנות ה-90, כן. עד שנעשתה הרפורמה, מיני רפורמה של בייגה שוחט וכולי, היו קרנות, 5 או 6 קרנות הסתדרותיות, שהגיעו בעצם לחדלות פירעון. זאת אומרת, בעצם, ואז עדיין הייתה, ההסתדרות הייתה היד הארוכה של הממשלה, ונתנו להם אגרות חוב, לא סחירות, לקרנות הללו, כן. לא צמודות, וכשהתחילה האינפלציה הגדולה, זה היה העובדן הגדול, אולי זה מה שאספת אמרה לך. אוקיי. היו לי, היו לי אגרות חוב לא צמודות וכולי, ופתאום חצי מהעניין הלך באינפלציה שהייתה בשנות ה-70. זה נכון, זה נגמר. נשאר עדיין חלק מזה, זאת אומרת, יש עדיין היום, אז מה ההשקעות? בוא נדבר על הסיכונים, על הסיכונים. אתה צובר, אתה מפריש לקרנות הפנסיה, קרנות פנסיה לפי בחירה, אתה יכול לעבור מקרנות הפנסיה, וזאת גם שאלה, למה אנשים לא עוברים יותר, נכון. למה לא מסתכלים על הצורות של הקרנות, למה הם לא לומדים, זה אגב לא רק אצלנו, בכל העולם, צ'ילי שהתחילה בעניין הזה, בארצות האחרות, אנשים לא קוראים את הדוחות האלה. נורא מורכב, פרופסור שישינסקי, זה נכון. המון מספרים ו... נכון. ולא מתחבר. ולכן המדינה צריכה להיות מעורבת נכון. בעניין. להקלין איך, אולי. איך, איך, כן, איך. כן. ואני אומר, כאשר יש היום, אז ב-2003 כמדומני, כשנתניהו היה שר האוצר פעם ראשונה, הורידו את האגרות חוב המיועדות מ-70 ל-30%. זאת אומרת, האגרות חוב היום המיועדות, יש אגרות חוב בריבית מועדפת, בעיקר בריביות של היום,
זה 4.86, נותן תשואה ריאלית, צמוד למדד. בואו ננסה רגע לדבר גם במושגים שאנשים מבינים פחות בכלכלית. זה השקעה שנותנת לך ריבית של 4.86 לשנה, צמוד למדד. כלומר, ריבית לא מאוד גבוהה, בואו נגיד ככה. יחסית לשוק, מאוד גבוהה, מאוד אטרקטיבית. אתה לא יכול למצוא בבנק שום דבר שייתן לך בוודאות 4.86. אין כזה דבר. כל הקרנות היו רוצות את זה, אבל זה עד 30%. אוקיי. עכשיו, זה מרכיב מאוד חשוב לביטחון של מה שתקבל בעתיד. אוקיי. כי זה מרכיב קבוע. נכון. הוא נותן, א', הוא מסובסד, 4.86 זה הרבה יותר מריבית השוק. כן. וב', זה הממשלה הרבה מאחורי זה, אז אין סיכונים בעצם, אוקיי. גדולים. מדינת ישראל, הסיכונים של מדינת ישראל, אין בעיה. אוקיי. עכשיו, החלק הנותר מושקע בשוק. שם אתה נכנס לחלקים שאתה אומר, הים הסוער. היום המצב במקרו-כלכלי השתנה בצורה דרסטית, שערי הריבית מאוד נמוכים, 1.5, 2 הריבית של בנק ישראל, כן? זאת אומרת, התשואות שחזו קודם כדי לממן את הקצבאות כבר לא יכולות להיות ממומנות על ידי השקעות של היום, ולכן יש נטייה בקרנות הפנסיה במידה מסוימת, והיא לא נטייה טובה, ללכת להשקעות יותר מסוכנות שנותנות תשואות יותר טובות, כדי לקזז את הירידה בריבית. אני לצערי, אנחנו לא מגיעים בדיוק לכל נושא, אבל אני חייב לשאול אותך לקראת סיום, השם שישינסקי קופץ להרבה מאוד אנשים בישראל, כמו שקשור לתגמולי הגז, משאבי הטבע. אז אנחנו נמצאים עכשיו במערכת בחירות, הנושא הזה שוב פעם עולה לכותרות, האם כן, האם לא, איך ישראל עבדה, יש גם אפילו מועמדים לכנסת שטוענים שהיה צריך להשאיר את הגז באדמה, מיקי חיימוביץ' בכחול לבן. קראתי. מה דעתך דרך אגב? לא. לא היה צריך? היום האזרח הישראלי מרגיש בכיסו את תגלית הגז באופן משמעותי, או שהיה יכול יותר? סלח לי על השאלה מאוד פשטנית. כמובן, כמובן. תגליות הגז זה משהו מאוד חשוב לישראל. מרגישים אותו בעקיפין, וירגישו עוד יותר בעתיד. למה? קודם כל הגז, בתור הקליינט העיקרי של הגז, זה חברת החשמל. כן. 80% מהגז של מתמר, ים תטיס עוד נגמר, תמר, ועכשיו יהיה לוויתן וכולי, הולך לחברת החשמל, והשאר לתחנות הכוח הפרטיות. אוקיי? קודם כל, זו תשומה נקייה הרבה יותר מבחינה סביבתית מאשר הפחם ודלקים אחרים, אוקיי? קודם כל זה מאוד נוח לסביבה. זה גם יהיה יותר זול. כרגע זה פרדוקסלית, זה לא יותר זול משה הפחם, אבל זה מה שיקרה. זאת המגמה העתידית. זה יקרה בסופו של דבר? זה יקרה. הגז בעולם הולך ויורד בגלל הפצלים בארצות הברית וכו'. לא חשוב, מחיר הגז בעולם ירד מסדרי גודל של 6-7 ל-2 לפעמים בארצות הברית, 2.5 בארצות הברית. באירופה היום זה 4-5-6. אצלנו חברת החשמל עדיין משלמת יותר, אבל מדברים על, כבר יש איזה הסכם של הקפאה. אוקיי. יש הרבה מה לומר על זה, אבל זה לא, זה לא לשיחה הזאת, לא נספיק לדבר על זה, על הקפאת הבחיר הזה, כי זה היה צמוד למדד המחירים לצרכן בארצות הברית. הבנתי. את זה הם ביטלו, עשו הקלה מסוימת, האם זה מספיק לצרכן הישראלי או לא, על זה אפשר לדבר בנפרד. אוקיי. אתה רואה שאני קצת סקפטי. לא, כן, זה הרגשתי גם לגביך, אבל אני רוצה לצאת אופטימי, למרות שיצאתי סקפטי. עוד נראה ירידה במחירי הגז, ואפילו אנחנו נרגיש את זה יותר. פרופסור איתן שישינסקי, תודה רבה לך, חוקר במכון הישראלי לדמוקרטיה ומהאוניברסיטה העברית, גם על הפנסיות וגם על הגז. תודה לך. בשמחה, תודה. טוב, אנחנו אוי. ממשיכים. לפני 20 שנה, ב-1999, נכנס לתוקפו חוק חופש המידע. מטרת החוק הייתה לאפשר לכל אחד, אזרח, עיתונאי, חבר כנסת, ומי שחפץ בכך, לקבל מידע מלא ושקוף מהגופים השונים במדינה. ממשרדי ממשלה, בית הנשיא ועד חברות ממשלתיות ואפילו הספרייה הלאומית. בפועל מה שקורה, אדם שמחליט לפנות לאחד מהגופים האלה, לרוב נתקל במריחה. בשאלות על שאלות, והמידע אם מגיע, מגיע בדרך כלל חודשים אחר כך. אז האם משרדי הממשלה שקופים לציבור? מה המצב שלנו לעומת העולם? ולמה בכלל צריך להיות לנו אכפת אם המשרדים שקופים? נמצא איתנו עורך הדין תומר נאור מהתנועה לאיכות השלטון. שלום לך. על ענייני. מה שלומך? בסדר גמור. טוב, אז דיברתי קצת על החוק חופש המידע, אבל רציתי באמת לשאול אותך על עניין השקיפות. אנחנו במצב טוב 20 שנה מאז שנחקק החוק הזה? אנחנו במצב טוב יותר מלפני 10 שנים, ולפני 10 שנים היינו במצב טוב יותר מ-1998 כשנחקק החוק. אוקיי. האם אנחנו במצב טוב ביחס לעולם המערבי שבו מה שנקרא Sunshine Laws, קוראים לחוקים האלה, לחוקים שאור השמש חושף, מחטא כמובן, אבל חושף
את המידע לציבור, אנחנו עדיין לא שם. אוקיי, אז בעצם אתם בתנועה לאיכות השלטון מנסים בעצם כל הזמן להציק למשרדי הממשלה, אני אומר במרכאות, ולנסות לגרום להם לחשוף יותר מידע לציבור. אני ראיתי איזשהו דוח שלכם בנושא החברות הממשלתיות, בדוחות הכספיים שלהם. מה קורה בפועל ולמה זה חשוב שהדברים האלה ייחשפו? אז אני אומר דווקא, תרשה לי כן להתעכב על המילה שאמרת בציניות מסוימת, להציק. אני חושב שאנחנו מתחילים קודם כל במקום שבו משרדי ממשלה, אגב גם רשויות מקומיות, אבל זה באמת לשיח אחר, משרדי ממשלה באמת חושבים שהציבור מציק להם כשהוא מבקש את המידע. אנחנו כרגע זוכרים כולנו את האמירה המפורסמת של מירי רגב, מה שווה התאגיד אם אנחנו לא שולטים בו. אז יושבים עד היום אנשים במשרדי ממשלה וסבורים שהמידע שנמצא בידי המשרד שייך להם, בידי הרשות שייך להם. ההבנה שמידע הוא ציבורי ולכן שייך לי ולך כמו לכל אדם אחר שנמצא בציבור עוד לא חלחלה. זה פעם אחת. פעם שנייה, מעבר למת, נקרא לזה חינוך משרדי הממשלה להבנה הזאת, שכמה שיותר שקיפות, דרך אגב, היא גם יותר טובה להם, אנחנו מסתכלים על זה בשני אופנים שונים. אז קודם כל, באמת מידע כמידע, שיהיה בחוץ כדי שהציבור יוכל לעיין בו וללמוד איך עובדים משרדי הממשלה, וכל הנושאים שקשורים לשקיפות באופן כללי, פיקוח. ופעם שנייה, וזה אולי מה שאנחנו בתנועה לאיכות השלטון עושים, בשונה מהמון ארגונים אחרים שמתעסקים בשקיפות לשם שקיפות, לא פעם אנחנו משתמשים בחוק חופש המידע, ככלי עזר תומך למה הלכי ביקורת ופיקוח מעמיקים יותר שאנחנו מנהלים על ואתה יודע, אני לא רוצה להגיד כנגד, כן. אבל בנוגע למשרדי הממשלה, מינויים פוליטיים, מכרזים תפורים וכן הלאה. אוקיי. כשאנחנו נמצאים היום בעצם במצב שהיום כחברה אזרחית, ואולי באמת שווה לומר איזושהי מילה על חוק חופש המידע, זה אחד החוקים היחידים היום שמטילים איזושהי חובה על הרשות, קרי, פניתי לרשות, פניתי למשרד. אבל זה לוקח המון המון זמן. ועדיין הם חייבים לענות לי, שזה בשונה מכל מכתב אחר שאני שולח לרשות, והם יכולים, אתה יודע, לעשות את מה שהם רוצים. אבל הם מורחים לפעמים חודשים רבים. הם מורחים לפעמים חודשים, אבל אני יכול ללכת לבית המשפט. ושם באמת בסופו של דבר, אתה צודק ב-100%, אגב, עוד רגע נדבר על השיטות כבר שהם פיתחו כדי להתעלם ולהעלים. אבל בסופו של דבר, מערכת משפט בישראל עדיין עושה את העבודה שלה כמו שצריך, ואני יכול ללכת לבית המשפט לעניינים מנהליים, ואני מקבל לא פעם את המידע הזה. אתה יודע, לפני בית המשפט יש לנו כאן את ועדת השקיפות בראשות חברת הכנסת סתיו שפיר, הייתה לפחות בכנסת האחרונה ועדה שלראשונה הוקמה, היית שם כמה וכמה פעמים, אתה מרגיש שהוועדה הזאת הצליחה להניע איזשהו תהליך, או שהיא בעיקר עשתה, אתה יודע, בדיקה לאחור, כלומר, במקומות שלא היה שקיפות, דרשו שהשקיפות הזאת תהיה. אז אני אומר, קודם כל, הוועדה הזאת יצרה שיח, וכשנוצר שיח אתה מגלה דברים, וזה מידע שאומרים שקיפות, שיח, ואופ, מה אנחנו מגלים? לדוגמה, אחד הנושאים שסתיו התעכבה עליהם, חברת הכנסת שפיר התעכבה עליהם יותר במהלך השנה האחרונה, זה נושא 70 שנה למדינת ישראל, וכל אותן הוצאות מנופחות ודוחות חסרים וכן הלאה. ואנחנו, אתה יודע, כזווית נכנסים לאותן ועדות, ויש לנו, אני חושב, בשנתיים האחרונות כמעט 5 או 6 תיקים עתירות שהגשנו נגד משרד התרבות והספורט, משום שזה אחד המשרדים שמתנהלים בצורה הכי לא שקופה. כל פעם ששולחים להם בקשה, כמו שאתה אומר, בקשה ראשונה, שנייה, שלישית, צריכים להגיע איתם לבית המשפט, הם מתנהלים בצורה שהיא מאוד בעייתית, ומה אנחנו מגלים בזכות הוועדה של סתיו? יש ישיבה אחת מיני רבות, שפשוט לא קיים ממונה על חוק חופש מידע במשרד התרבות והספורט. רק אם אתה בן אדם שם על השלטר. בדיוק, שזה מטורף, כי על פי חוק הם חייבים למנות אדם. אבל מחויבים על פי חוק, אבל אין שיניים בעצם לחוק. כלומר, הם יכולים, השאלה היא מה עושה בסופו של דבר בית המשפט. האם הוא נוזף, האם הוא מחייב אותם לענות בסופו של דבר? בסופו של דבר בית המשפט מחייב אותם, עוד פעם, במקרים רבים, למסור את המידע. קודם כל לענות, אתה צודק. השלב הראשון זה קודם כל תענו. הרי החוק אומר 30 יום רק להשיב לפונים. פעם שנייה, אם סירבתם למסור את המידע, אז באמת תמסרו אותו או שתנמקו למה, ועוד פעם, אנחנו, אתה יודע, המחוקק נתן כל מיני רובריקות, סייגים, שמאפשרים להם לא למסור את המידע, והם למדו לעשות בהם יופי של שימוש, ואנחנו באמת מגיעים לא פעם למאבקים בבית המשפט. אגב, אני חייב לומר שבית המשפט, בשונה מלא מעט חוקים אחרים, באמת מבין את התפקיד שלו כמגן השקיפות, נקרא לזה, באמת מסייע לאזרחים. לא פעם, באמת, הכלל הוא מסירת המידע, החריג הוא החיסיון שלו, ובית המשפט מבין את זה. השאלה, אם אנחנו, סליחה שאני חופר על העניין הזה, דופקים בעצם על הזכוכית הזאת, אז יושב שם השר באופן מטאפורי, יושב השר אומר, חכה, חכה רגע, חכה רגע, ועצם העניין של המריחה של הדברים, ושאין סנקציה מצד שני, יכולה לאפשר עיכוב של חשיפת האמת, של שקיפות, של, אנחנו אומרים את המילה הזאת כל הזמן, אבל חשיפת האמת בעצם להגיע למידע שמוסתר מהאזרחים ויכול להשפיע על החיים שלהם, אם זה דוחות כספיים כמו שהזכרתי בהתחלה עם החברות הממשלתיות וכל מיני נתונים שקשורים ממש לחיים שלנו בתור אזרחים, את דיברת על הרשויות המקומיות, והם יכולים למרוח את זה, יכולים לתת פתאום גם זה קורה, תשובה שהיא מאוד מאוד חלקית ומכריחים אותך עוד פעם,
ולבסוף אני רוצה להגיד, מתישים אותך, ואז אתה מרים ידיים ונגמר הסיפור. אז אני רוצה לומר יותר מזה, הם גם יכולים פשוט לשקר לך ולומר אין לנו את המידע. ואגב, גם בדברים כאלה נתקלנו. אז אולי צריך לתקן את החוק. אז אני אומר, לא צריך לתקן את החוק, אבל צריך באמת יותר אנשים שיגישו עתירות, יותר מעורבות של בית משפט. תראה, אתה צודק ברמת העיקרון. על פי החוק, 30 יום אני יכול להגיש עתירה. אם אני אלך ביום ה-31 ואגיש את העתירה, בית המשפט יגיד לי, מיהרת, הזדרזת. מה זה 30 יום? אתה מבין? עזוב את החוק עכשיו. אנחנו באמת נמצאים פה באיזושהי בעיה, ואתה צודק, אגב, במובן שלא פעם, מול משרד האוצר היו לי תיקים כאלה, שמשרד יודע שמידע שהוא הולך למסור לי, ספציפית גם אני כתנועה לאיכות שלטון, כעותר ציבורי, עלול לשמש אותי אחר כך כביכול, אתה יודע, מידע מפליל, אני אומר. אנחנו באמת רואים מצבים שהמשרד פשוט מתעלם, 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 יודע שיקח לי את ה-3-4 חודשים לפני שאני מגיע לבית המשפט. ואחר כך בבית המשפט בכלל שמח, אתה יודע, עוד כמה חודשים טובים. זו בעיה, זו בעיה, ואני לא יודע אם לתקן את החוק במובן של להטיל איזושהי סנקציה או דבר הנכון, אלא יותר מעורבות של בית משפט, הטלת הוצאות גבוהות יותר על משרד שמסרב לענות, להשיב כמו שצריך. ואני רוצה לומר דווקא במובן הזה, אם הייתי מחפש להטיל סנקציה, הרי הפונקציונר נקרא לזה, שעושה את מי שעושה את הפעולה בתוך המשרד, הוא ממונה על חופש המידע. והרבה פעמים אותו ממונה, הוא נמצא בין הפטיש לסדן, משום שמצד אחד הוא רוצה להנגיש את המידע לציבור. קצת מחושפי שחיתויות ו... כמעט על התקן הזה, כמו מבקר פנים אולי, נקרא לזה. מצד שני, יושבים אנשים במשרד שממררים לו את החיים. אתה יודע, מה נתת את המידע הזה, מה אתה, לא מוסרים לו מידע, והוא צריך להיאבק עם גורמים בתוך המשרד עצמו. ואנחנו נמצאים פה בבעיה מאוד קשה. ואולי באמת צריך לשים בן אדם שהוא חוץ משרדי, קצת כמו מבקר מדינה שיש לו כל מיני, אתה יודע, שליחים שלו, אנשים שהם פשוט חיצוניים למשרד, עם קבילות חיילים וכן הלאה, אנשים שהם לא דווקא מן המערכת. ואז מה אתה עושה שלא משתפים איתו פעולה? גם זו שאלה מאוד מעניינת. הבנתי אותך. טוב, אני מרגיש דווקא הצורך לתקן את החוק, אבל אתה אומר שלא. בכל מקרה, בן אדם שרוצה להגיע לחופש מידע ומורחים אותו, יכול לפנות לתנועה? בן אדם רצוי שיפנה אלינו, אנחנו נשמח לעזור לו, גם אם זה אומר להגיע לבית המשפט. חשוב שהציבור ידע שכל רשות במדינת ישראל, בין אם זו רשות מקומית, רגולטור, משרד, חייבת שיהיה לה ממונה על חופש מידע שהפרטים שלו נמצאים באתר, ואותו ממונה אגב חייב גם לפרסם דוח שנתי, שזה למעלה מחצי אם הם לא עושים, זה הפרויקט הבא שלנו, אבל אנחנו בדרך, פשוט אני כמו שאני אפתח דווקא בנימה אופטימית, אנחנו במצב טוב יותר מלפני 10 שנים. מצב טוב יותר מלפני 10 שנים, ועדיין מצב לא טוב. מתקדמים. עורך הדין תומר נאור, התנועה לאיכות השלטון, תודה רבה לך. תודה רבה לך. וכעת אנחנו עוברים לפינה שחורגת מגבולות ישראל, והפעם אנחנו מדברים עם שני אלתרוביץ' שחזרה לישראל, לא נמצאת בברצלונה יותר. שלום שני. ניר, אז אמנם חזרתי לארץ, אבל לא לגמרי התאוששתי מספרד, אז נמשיך עוד טיפה עם ניחוח ספרדי. מכירים את המנהג הזה שהאורחים בחתונות בדרך כלל בחול זורקים אורז על החתן והכלה, כי זה מסמל מזל טוב? אז בעיר קדיז שבדרום ספרד חוקק חוק בשנת 2007 שאוסר על זריקת אורז בחתונות, מכמה סיבות. גם כדי למנוע פציעות, כי מסתבר שבכמה מהמקרים היו אורחים שפשוט החליקו על הגרגירים ונפצעו, וגם כדי למנוע הגעה לא רצויה של יונים ומעופפים וזוחלים נוספים לאירוע, כי הם פשוט הגיעו לאכול את האורז מהרצפה והציפו את המקום, מה שיצר עומס באירוע. אז כדי להפחית באורחים כנראה, הלא רצויים, חוקקו את החוק הזה. ומפה נעבור לשוודיה. שם אין צורך להוטט לנהגים שהאורות שלהם דולקים במהלך היום, כי על פי החוק בשוודיה מחויבים לנהוג 24 שעות ביממה עם אורות דולקים. אפילו בחודשים כמו יוני, שבהם בחלקים מהמדינה יש אור כל היום. אז לתשומת לבכם. ולסיום, כך חוק שאני לא באמת יודעת איך להתייחס אליו, אבל לא יזיק לדעת שבמדינת ניו יורק אסור לזרוק כדור על ראשו של מישהו סתם בשביל הכיף. נראה שצריך באמת סיבה טובה כדי לעשות את זה. אז עד כאן להפעם, יניר, וחזרה אליך. כן, לא נזרוק כדורים בניו יורק על אנשים, למרות שנורא רציתי לעשות את זה. תודה רבה לך, שני. זהו, סיימנו תוכנית של סטטוס חוק. רעיונות לחוקים שאתם מרגישים שנחקקו לשווא ולא באמת משרתים את הציבור, אתם מוזמנים לשלוח אלינו תמיד ליניר קוזין בעברית או באנגלית בדף הטוויטר שלי או לדף ערוץ כנסת בפייסבוק. תודה לתמי שם על התרגום הנהדר לשפת הסימנים, ותודה לכם. עד הפעם הבאה, שמרו על החוק.